بالحقوق المتساوية لسكان فلسطين التاريخية إذا لم يتم تحقيق حل الدولة. أرض غزة لا تقبل قسمة إلا على رجل واحد هو الذي صنع الثورة الفلسطينية ألا وهو ياسر عرفات. בני, אבו מאזן אומר, אם פתרון שתי המדינות יקרוס, נצדד במדינה אחת, ואז החרדים ודאי יתמכו, כי אז אפשר באמת יהיה לחיות בגמות. אבל למה אתה רץ לחרדים? קודם כל, אבו מאזן יהיה ליכודניק. או? כהניסט. או? בנט, הבית היהודי, כל החבורה הזאת מתנגדת לשתי מדינות. כן. זה מצוין, אני לא יודע מה הבעיה. מצוין, תהיה פה מדינה אחת. אתם בעד שתי מדינות? לא, אתם לא בעד המדינה העברית, אז אתם בעד שתי מדינות? אני בעד מניעת שפיכות דמים, אבל אם אבו מאזן ובנט וביבי יכולים להגיע להסדר על מדינה אחת, חיות כפיים! העיקר שיעבירו תקציבים לישיבות. אתה יודע מי אבו מאזן מתואם? עם ציפי לבני. היא מתאנת אצל רזי ואומרת, איזה סכנה יהיה לנו כאן, מדינה דו-לאומית יהיה לנו כאן, חייבים להיפרד מהם, והוא אומר את הדברים שלה. אבל יש לי חידוש גם בשביל אבו מאזן וגם בשביל לבני. גם אם נמסור חס ושלום את חברון ואת יהודה ושומרון, מה יקרה כאן ביפו, בגליל, באקו, בכל מיני מקומות כאלה? כדי שלא תהיה באמת כפל מדינות, צריך להיפרד מהאויבים שלנו, להתנתק מהם. עידוד הגירה, לשמור אותם בטרנספר. איתם הפלייספר. שלא נאמר. שמיר, צריך גם להגיד מה הוא לא אמר, והוא לא אמר מדינה יהודית. הוא אמר, אם לא יהיה שתי מדינות, תהיה מדינה אחת. הוא לא מתכוון שתהיה מדינה יהודית. זה מדינה אחת פלסטינית ומדינה אחת כלל אזרחיה. אתה יודע, אני בימים האחרונים, אני ככה ברמה יותר פילוסופית נגיד, אני חושב נגיד על מישהו כמו אבו מאזן, שהוא רואה שאפילו 100 שנה להצהרת בלפור זה כל כך כלום. לעומת 4,000 שנה של העם שחי פה ו-2,000 שנה שהגענו לחזור, בסדר. ענבל. אז אני רוצה לגעת בטראמפ. כנראה שיש איזושהי תוכנית שלום שמתהווה. ואם מישהו מכם קופץ ושמח, אני רוצה לצנן את ההתלהבות. אני לא צופה גדולות ונצורות משם. לא אירופה ולא ארצות הברית, בלי שום קשר לטראמפ או לקודמיו. אף פעם לא הבינו את הסכסוך הזה, לא את התרבות, לא את הפסיכולוגיה של הסכסוך הזה. אבל לטראמפ אי אפשר להגיד לא, זה כאילו בעייתי לנו קצת. אז שטראמפ, תראה, האמריקאים הרי כרגע חשוב להם לקדם כל מיני שיתופי פעולה, כל מיני שיתופי פעולה כלכליים. אני חושבת שמכאן תצמח טובה והרבה יותר גדולה מאשר בללכת... שים לי את החברה לחיילה שהתלוננו על הצהרת בלפור. מרץ, מזכ"ל מרץ אמר שהצהרת בלפור, כמו מוסי רז, היא טעות היסטורית ויש בה פעילים, למשל אלון ביאל. הם פנו למשרד החוץ. אני מתלבט פה בין בעיה נפשית לבין שנאה עצמית. כמה עקום אתה יכול להיות שהאיש הזה, הלורד בלפור, כתב בזיכרונותיו שהדבר הזה, שבריטניה באה וחתמה על הצ'ק שאלוהים נתן לנו את הארץ הזאת, שהוא אמר שזה המעשה הכי ראוי שהוא עשה בימי חייו, ובאים יהודים, שלא לומר משהו אחר, יהודים, איזה המשך אחר, כן? ומראים על הדבר הזה, אני חושב שזה רמה חדשה של טרלול ושיקאות. למה מתלוננים שקוראים להם מרגלים? אני לא מבין. למה אחרי זה הם פוחים?